השבת הזו אנחנו קוראים את ההפטרה השנייה מתוך שבעה דנחמתה, ותאמר ציון עזבני השם והשם שכיחני. זה בפרשת עקב, קוראים מתוך נביא ישעיהו, שכל השבעה דנחמתה זה מנביא ישעיהו. ותאמר ציון עזבני השם והשם שכיחני. כבר דיברנו שכתוב באבוד רעם שיש איזה דו-שיח בכותרות של שמות ההפטרות. ההפטרה הראשונה של הנחמה הייתה נחמו נחמו עמי, שעם ישראל אומר, השם יתברך אומר לעם ישראל, אומר לנביאים, תנחמו את עם ישראל. ועם ישראל מסרב, הוא רוצה לשמוע את הנחמה מהשם בעצמו. וזה מה שהם אומרים, ותאמר ציון עזבני השם והשם שכיחני. וככה ההמשך, עד שבסוף השם אומר, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. ואז עם ישראל מתנחם, וזה ההמשך של ההפטרות. ההפטרה שלנו מתחילה בטענה של עם ישראל כביכול, ותאמר ציון עזבני השם והשם שכיחני. במפרשים מסבירים שעזבני השם זה בחורבן בית ראשון, שזה עזיבה, אבל עזיבה לזמן קצוב, 70 שנה. והשם שכיחני זה רמז לחורבן בית שני, שזה כבר כל כך כל כך הרבה זמן, כמעט 2000 שנות גלות. זה שכחה, והשם שכיחני. ואז השם מיישיב, התשכח אישה אולה מירחם בן ביטנה. האם אישה שוכחת את הילדים שלה? וגם אם חס ושלום במקרים נדירים אישה, יש שומעים סיפורים על כאילו ששוכחים את הילדים ברכב או ששוכחים אותם באיזשהו מקום, מירחם בן ביטנה, את הבן ביטנה, את הילד שמחזיקים, את הילד הפצפון, את התינוק שהיא עדיין מניקה אותו, אותו אי אפשר לשכוח. אז אומר השם, גם אלה תשכחנה, גם במקרים לא נורמליים שהם יכולים לשכוח, ואנוכי לא אשכחך, אני לא שוכח אותך אף פעם. וזה הפסוק הבא, אין על כפיים חכותיך חומותייך לנגדי תמיד. השם כביכול חקק אותנו על הידיים, שזה מקום שאי אפשר לשכוח אותו, כמו ש, כן, הכל כביכול, כמו שהידיים כל הזמן אדם רואה את ידיו, אז ככה עם ישראל לא נשכח לעולם אצל הקדוש ברוך הוא. בגמרא מסכת תענית דף ד', הגמרא מביאה שיש שלושה שאלו שלא כהוגן, והקדוש ברוך הוא השיבם כהוגן. ואחד מהם זה כנסת ישראל, שהיא שאלה שלא כהוגן, שנאמר, סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך. שעם ישראל מבקש מהקדוש ברוך הוא, שישים אותנו כמו חותמת על הלב, על הזרוע, שככה נהיה כל הזמן דבוקים בהשם יתברך. והשם מיישיב לה, ביתי, את שאלת שלא כהוגן, ואני אשיבך כהוגן. את, עם ישראל ביקש, כחותם על ליבך, שזה מכוסה, הזרוע מכוסה, אדם, כן, כביכול הכל, כן? כשלבושים, אז כביכול זה מכוסה, וגם חותמת, לפעמים היא נמחקת. ואני אשיבך כהוגן, שנאמר, אין על כפיים חכותיך. אני חוקק אותך על כפיים, על הידיים, שזה תמיד מגולה, וגם חכותיך, חכותיך זה מלשון חקיקה, שזה לא נמחק לעולם. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, הקשר של עם ישראל עם השם יתברך, זה קשר שהוא לא ניתן לשכחה, הוא לא ניתן לעזיבה, תמיד השם מחכה לנו מתי נשוב אליו בתשובה, והוא יחזור להתגלות אלינו.
אין על הכפיים חכותיך, חומותייך נגדי תמיד. כל הזמן השם מצפה ומייחל שנחזור להיות בנים הסמוכים על שולחן אביהם. יש בגמרא מסכת ברכות דף למד ב', גם כן על הפסוק הזה, הדו-שיח בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. כתוב בגמרא כך: ותומר ציון עזבני השם והשם שכחני. אמר יש לקיש, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא: ריבונו של עולם, אדם נושא על אשתו הראשונה, זוכר את הראשונה, אתה עזבתני ושכחתני. כי בכל עם ישראל אומר לקדוש ברוך הוא שאדם שנושא אישה הוא זוכר אותה, ואתה שכחת אותנו. לא רק שעזבת אותנו, אתה כביכול לא הכל זה כביכול הדברים האלה, הכוונה שכביכול אין, הקדוש ברוך הוא לא משפיע טובות על עם ישראל, וכביכול כאילו זה שכחה. אמר לה הקדוש ברוך הוא: ביתי, 12 מזלות בראתי ברקיע. בראתי 12 מזלות ברקיע, ידוע יש 12 מזלות. ועל כל מזל בראתי לו 30 חיל, ועל כל חיל בראתי לו 30 ליגיון, ועל כל ליגיון בראתי לו 30 ריאטון, ועל כל ריאטון בראתי לו 30 קרטון, ועל כל קרטון בראתי לו 30 גיסטרה. ועל כל גיסטרה וגיסטרה תליתי בו 365 אלפי ריבו כוכבים, כנגד ימות החמה, וכולן לא בראתי אלא בשבילך. הגמרא אומרת, יש רבבות רבבות של כוכבים, שכולם השם ברא לעם ישראל. המפרשים מסבירים מה התשובה, מה התשובה. עם ישראל אומר כביכול שכחת אותנו, אומר לה הקדוש ברוך הוא: בראתי 12 מזלות, שזה סדר מסוים של כוכבים, וכל אחד בראתי 30 קבוצות של חיילים נוספות שמשרתים אותם, והכל בשביל עם ישראל. מה הראיה לזה? אומרים המפרשים כך, מפרשים כמדענים במערשה ובעוד מפרשים, אומר הקדוש ברוך הוא עם ישראל, כל הבריאה הזו היא בריאה בשביל עם ישראל. 12 מזלות כנגד 12 שבטים, גם 12 החודשים כנגד 12 שבטים. אומרים מכאן, יעקב ידע שעתיד להיות לו 12 שבטים, שזה יסוד עם ישראל, ככה יסוד העולם, 12 מזלות, 12 שבטים. לכל מזל מחולק קבוצות של 30-30, כנגד 30 הימים שעם ישראל מונה ללבנה. וכך כל העולם כולו בנוי על המציאות של עם ישראל. כדומן שהמפרשים מסבירים שזה הפירוש, אין על כפיים חכותיך. חוקי הבריאה, כמו שכתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. חוקי הבריאה, חוקות שמיים וארץ, את חקוקה בחוקי הבריאה, במזלות, בכוכבים, בכל העולם כולו. לא יכול להיות שאני אשכח אותך. אם אני אשכח אותך, העולם יצטרך להיברא מחדש. כל העולם מעיד שהוא מוכן לקראת שעם ישראל יעבוד את השם. ולכן, אנחנו, המציאות הזו שעם ישראל חקוק בעולם, אז זו התשובה שלא יכול להיות שכחה. רק מחכים שעם ישראל יחזור בתשובה, כמו שנאמר בהמשך ההפטרה. הגמרא ממשיכה, מסכת ברכות דף למד ב', על הפסוק הזה, על הפסוק הבא: התשכח אישה אולה, מרחם בן בטנה. אמר הקדוש ברוך הוא: כלום אשכח עולות אילים ופטרי רחמים שקרבת לפניי במדבר. התשכח אישה אולה, אם אני יכול לשכוח את העולות שאת הקרבת במדבר. התשכח אישה אולה, מרחם בן בטנה. בן בטנה זה הבכורות, שיש עם ישראל הקריב את האילים, את הבכורות. אני יכול לשכוח את הקורבנות שעם ישראל הקריב במסירות נפש. אמרה לפניו: ריבונו של עולם, הועיל ואין שכחה לפני כיסא כבודך, אם אתה לא שוכח, אין שכחה לפני כיסא כבודך, שמה לא תשכח לי מעשה העגל. אמר לה: גם אלה תשכחנה. מה זה אלה? אלה זה חטא העגל, שנאמרו בזה אלה אלוהיך ישראל. אז הוא אומר: גם אלה תשכחנה, את העבירות שלך אני שוכח. אמרה לפניו: הועיל ויש שכחה לפני כיסא כבודך, שמה תשכח לי אף מעשה הר סיני?
אם אתה שוכח את מעשה העגל, אז אולי אתה לא מתעניין בכלל בכל מעשי, הברית הופרה, אז לכן אתה לא מעניש אותי. אז אומר לה חס ושלום, אומר לה לא. אמר לה, ואנוכי לא אשכחך. תאנוכי, שזה עשרת הדיברות, זה אני לא אשכח, את זה שקיבלת את עשרת הדיברות, עם ישראל הסכים לקבל נעשה ונשמע את עשרת הדיברות בשמחה, את זה אני לא אשכח. לא אשכח את הקורבנות, לא אשכח את עשרת הדיברות, אבל גם אלה תשכחנה. את המעשה העגל אני אשכח, והפירוש בזה, יש איפה ואיפה לפני השם יתברך. אז לא, ודאי שעם ישראל נענש על מעשה העגל, זה לא נשכח, כמו שכתוב, וביום פוקדי ופקדתי. אבל כוונת הפסוק לומר, שהשם אומר, אני יודע שעם ישראל הם בעצם בנים אהובים, שאוהבים לעשות את רצונו. והחטאים זה חריגה, אז עם ישראל יענש על החטאים. אבל בעצם של הדבר, אומר, זה נקרא כמו שכחה. אני יודע שאתם לא כמו יש בן אהוב לפני אבא שלו, ופעם אחת השתובב, אז לא יזכרו לו כל הזמן את מעשה המשובים, את מעשה הנערות שהוא עשה, יזכרו לו את התוואים והמידות הטובות שלו, למרות שהוא יצטרך לקבל חינוך על הדברים הלא טובים שהוא עשה, אבל את מה זוכרים לו? את זה שהוא בן טוב, את זה, ככה הקדוש ברוך אומר לעם ישראל. גם אלה תשכחנה, את אלה אלוהיך ישראל, שזה מעשה העגל, את זה תשכחנה. ואנוכי לא אשכחך. את זה שעם ישראל הסכים להגיד עשרת, לקבל את עשרת הדיברות נעשה ונשמע, את קורבנות. התשכח אישה אולם מרחם בית ביתנה. ואנוכי לא אשכחך, תמיד יזכור לך לטובה. זכרתי לך, חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך הרי במדבר, ומקבלת את עשרת הדיברות, את כל זה. את הברית הזו, זה ברית שלא תופר לעולם. אבל את על החטאים יענשו ונענשים, אבל זה לא, מה שנקרא, זה לא ברזומה שלה. ברזומה שלה, ואנוכי לא אשכחך, אני זוכר לך את מעשייך הטובים, שזה בעצם עמידות עצמם של עם ישראל, לא החריגה שעם ישראל חטא. בסיום ההפטרה, יש תשובה אחרונה לשאלה הזו, של איך עם ישראל אומר, ותומר ציון, עזבני השם, והשם שכחני, כביכול עם ישראל כבר מתייאש מהגאולה, כביכול השם יתברך, חס ושלום, שכח אותנו. אחי, שאנחנו רואים כל כך הרבה שנות גלות, אמרנו, חורבן בית שני, והשם שכחני. אז הנביא אומר פסוק הזה, שימעו אולי, רודפי צדק, בבקשה השם, הביטו אל צור חוצבתם, ואל מקבת בור נוכרתם. הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, כאחד כרטיב ואברכהו וארבהו. הנביא אומר כך, תסתכלי, הביטו, שימו אולי רודפי צדק, בבקשי השם, אלו שמבקשי השם, אבל כביכול כבר בצער בכל כך הרבה שנות גלות. אומר, תביטו אל הביטו אל צור חוצבתם, אל הצור הראשון שממנו חוצבתם, זה אברהם אבינו ושרה אמנו. הם היו, כביכול, המצב שלהם היה קשה מאוד מלהביא ילדים. כמו שכתוב שאברהם שמע את הבשורה שעתיד להיות לו ילדים, אז הוא אמר, לו ישמעאל יחיה לפניך. גם שרה, כששמע את הבשורה שהיא עתידה ללד, היא צחקה, היא ידעה שאין סיכוי. אין סיכוי שהיא תלד בת 90 שנה, בפרט, לפי מה שכתוב בגמרא מסכת יבמות, דף סמך ד', ששרה הייתה אילונית, לא היה לה בית ולד. מבחינת טבעית, זה מה שכתוב שנאמר, ותהי שרי עקרה, אין לה ולד. מבחינת טבעית, לא היה סיכוי. בלי קשר לגיל. עכשיו, וגם בגיל, אז הם חשבו שאין סיכוי. בכל זאת, היה מהפך. באברהם ושרה, נולד להם ילד, וזה המהפך. הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, כי אחד כרטיב, הם היו צריכים להישאר אחד, יחיד, בלי ילדים, ואברכהו וארבהו. והשם יתברך בירך אותו והרבה אותו, שרה חזרה לנערותה בגיל 90, יכלה להוליד,
כשם שעשיתי לאברהם ושרה את המהפך הניסי הזה מאפס למאה, כך גם כן אני יכול לעשות לציון, למרות שציון כל כך, המצב של הגאולה רחוק מאוד, ותומר ציון עזבני השם, והשם שכחני, אבל ככה זה יכול פתאום להתהפך מאפס למאה, וזה הפסוק האחרון, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, ויעשה מדברה כעדן, וערבתה כגן השם, ססון ושמחה ימצא בה, תודה וכל זמרה. כך, כמו אברהם ושרה, מעקרים לזוג שחובק בן בגיל 100, בגיל 90, ככה גם כן ציון, שהיא שכוחה, היא חושבת שהיא שכוחה ועזובה, תהפוך, השם ינחם אותה, ויעשה מדברה כעדן, וערבתה כגן השם, ססון ושמחה ימצא בה. ככה, כשיגיע זמן הגאולה, ככה יהיה הגאולה פתאום יבוא האדון אליך לו, והתהפך ככה לגמרי. ככה זה, הנביא אומר לנו, ככה תתחזקו, תסתכלו אל אברהם ושרה, ותראו את הנס הגדול, וככה יהיה בעזרת השם לציון. בפסוק הזה, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, יש ספר שנקרא ספר אפיריון, שחיבר אותו רבי שלמה גנצפריד, שהוא גם ידוע יותר בתור מחבר הספר קיצור שולחן ערוך, שהוא ספר מפורסם שקיצור ההלכות של שולחן ערוך, אז זה ספר ההלכות, הוא חיבר ספר פירושים בשם אפיריון, והוא שואל את השאלה על הפסוק הזה. בפסוק הזה הוא אומר, יש ערבוב של עבר ועתיד, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, זה לשון עבר, השם כבר ניחם את ציון ואת חורבותיה. גם ויישם מדברה כעדן, ויישם זה גם לשון עבר, שהוו מהפכת את הויישם לעבר, כביכול כבר ציון מנוחמת, המדבר הופך לגן עדן, ואילו סוף הפסוק, ססון ושמחה יימצא בה, תודה וכל זמרה, זה לשון עתיד. אז אומר, יש פה סתירה, הפסוק מתחיל בלשון עבר, כביכול עם ישראל מנוחמת, וגם זה צריך ביור, הרי עדיין עוד לא התנחמנו, ואחר כך פתאום עובר לעתיד, ססון ושמחה יימצא בה. אז הוא מסביר פירוש מאוד יפה, לפי מה שכתב הרמב"ן בספרו, ידוע שהרמב"ן כותב בספר, הרמב"ן עלה לארץ ישראל, יש אומרים שהוא קבור צמוד למערת המכפלה, יש שם ליד המדרגה השביעית, יש שם קבר, יש אומרים שזה קבר הרמב"ן, יש גרסאות נוספות. על כל פנים, הרמב"ן עלה לארץ ישראל, והרמב"ן מספר על עצמו, שכשהוא הגיע אל הארץ וראה את השפע שיש בארץ ישראל, אומר, הוא הצטער הרבה עד שכמעט הוא התעלף מרוב צער ועוגמת נפש. בראותו את הארץ הקדושה נתונה בידי זרים, והיא ממשיכה לתת את הטוב שלה, של הארץ הקדושה, של ארץ ישראל, נותנת את הטוב שלה לזרים. שופעת חלב ודבש, זרים אוכלים אותה, והרמב"ן כל כך הצטער מזה, אומר, ארץ ישראל מיועדת לעם ישראל, איך היא נותנת את השפע שלה לזרים. אחר כך הוא אומר, הוא התנחם. ככה כל זה הרמב"ן כותב בספרו, הוא התנחם. הוא הסביר את זה, משל ליולדת. יולדת שנולד לתינוק, והיא מניקה את הבן שלה. פעם אחת, התינוק שלה נהיה חולה. והרופאים הורו לאמא, שאם ברצונה להבריא את בנה, אסור לה להעניק אותו חלב בתקופה מסוימת עד שהמחלה תעבור. האמא נקלעה לבעיה. מצד אחד, אסור לה להעניק, היא רוצה שהבן שלה יבריא. מצד שני, היא יודעת שאם היא לא תעניק במשך תקופה, החלב יתייבש וכבר היא לא תוכל לחזור ולהעניק אותו. מה עושה האמא? הולכת ולוקחת איזה תינוק שכן, ומניקה אותו לתקופת זמן מה, עד שהבן שלה יבריא והיא תחזור להעניק אותו. אם הבן שלה יסתכל עליו ויראה, היא מניקה, במקום להעניק אותו, אותו היא לא מניקה, והיא מניקה ילד אחר, הוא נורא ייפגע. אבל באמת, כל מה שהיא מניקה אותו, את התינוק השני, שהוא לא הבן שלה, הכל בשביל הבן שלה, כדי שהיא תוכל, שימשך לה המשך החלב. אומר הרמב"ן, כל זה המשל.
הנמשל לארץ ישראל, שארץ ישראל, בשביל שהיא תהיה מוכנה ופוריה ולקראת עם ישראל שיחזרו בימי הגאולה, לכן היא ממשיכה לתת ושופעת את השפע גם לזרים שיושבים בה, כדי שתהיה מוכנה בזמן הגאולה, אם היא תהפוך לארץ שוממה, כשעם ישראל יצטרך להפריח אותה, זה יהיה הרבה יותר קשה. לכן היא שומרת כל הזמן על הפוריות שלה ועל הברכה שבה, הכל בשביל עם ישראל, שכשיבואו יהיה מוכנים. ארץ ישראל תהיה מוכנה. הוא אומר, זה פירוש הפסוק. אומר, בעל קיצור שולחן ארוך. אומר, זה פירוש הפסוק. כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה. השם כבר ניחם כבר את ציון, כבר בגלות. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא כבר מכין את הנחמה של ציון. איך אנחנו רואים? והיה שם מדברה כעדן, והערבתה כגן השם. ארץ ישראל הייתה צריכה להיות מדבר, כי הבנים יצאו, הביתה היה צריך להיות שומם. בכל זאת, והיה שם מדברה כעדן, השם ממשיך את השפע של עם, של ארץ ישראל, שתיתן אותו גם כשזרים נמצאים בה. הכל בשביל שכשעם ישראל יחזור לארצו, תהיה ארץ מוכנה. וזה סוף הפסוק, ששון ושמחה יימצא בה. כל מה שארץ ישראל מוציאה עכשיו, זה בשביל הבנים שיבואו, ואז ששון ושמחה יימצא בה, תודה וכל זמרה. זה לנו סימן שארץ ישראל תמשיך להוציא, וכשעם ישראל יבוא, היא תגדל עוד יותר, כמו שנראה בפסוק עוד מעט. כך מסביר הרמב"ן, כך מסביר בעל הקיצור שולחן ערוך, את השילוב, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, וששון ושמחה יימצא בה. דיברנו על תחילת ההפטרה ועל סוף ההפטרה, שזה הדו-שיח בין עם ישראל, ותומר ציון, עזבני השם, השם שרחני, והשם משיב לה, אין על כפיים חכותיך, אני כמו כביכול חקקתי אותך על הידיים, אי אפשר לשכוח. את תשכח אישה אולה מרחם בן מתנה, גם אלה תשכחנה ואנוכי לא אשכחך. וזה גם אומר לה בסוף ההפטרה, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם. כי אחד קראתי ואברכהו והרבהו, ככה גם כן אני אנחם אותך מאפס למאה, ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה. עכשיו בואו ניכנס קצת לתוך ההפטרה עצמה, שגם בה יש פסוקים יפים מאוד, כמו כל ההפטרות, אבל הפסוקים כאן מדגישים את המשך הנחמה שהשם מוכיח את עם ישראל. בפסוק השלישי, מהרו בנייך, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. כשעם ישראל טוען, ותומר ציון, עזבני השם, השם שריחני, אז אומר הנביא, יש בזה שתי פירושים, פירוש אחד יש, מהרו בנייך, הסיבה שהגלות נמשכת, כי עם ישראל, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. זה הסיבה שהגלות נמשכת, כי יש מארסי עם ישראל מתוך ממך יצאו. יש פסוק דומה שכתוב, ורדו בכם שונאיכם. רדו בכם שונאיכם, זה שונאיכם בכם, ככה הגמרא אומרת, ככה בפרשת ויקרא פרק חווה פסוק י"ז, אני מעמיד מכם שירדו בכם. אם עם ישראל היה שומר על קדושתו, אז הגלות לא הייתה נמשכת. המלבים, כמדומה, אני מפרש אחרת את הפסוק הזה, מהרו בנייך. אומר, אם עם ישראל ממהר לחזור בתשובה, אז מהרסייך ומחריבייך, השונאים שלך והמחרימים שלך, ממך יצאו, הם היו יוצאים ממך. הגאולה הייתה כבר באה, אבל כיוון שעם ישראל מתמהמה עדיין בחזרה בתשובה, אז לכן עדיין אנחנו מצפים לישועה. אבל הפסוק הבא, אומר לעם ישראל, שזה כבר פסוקים על זמן הגאולה, שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו באו לך.
בזמן הגאולה, כביכול ציון שאמרה בהתחלה, עזבני השם, אומר לה השם, תרים את הראש ותראי, שאי סביב עינייך וראי, תראי, כולם נקבצו באולך, מכל המקומות, מכל העולם, חי אני נאום השם, כי כולם כעדי תלבשי, ותקשרים ככלה, את כולם התלבשי כמו קישוט, כל כך תשמחי ותתקשתי בילדים שלך, כמו בגדים של כלה, כי חורבותייך ושוממותייך וארץ הריסותך. המצב עכשיו, חורבותייך ושוממותייך וארץ הריסותך, כולך את חרבה ושוממה, אבל לעתיד כך יהיה, כי אתה תצרים יושב, תהי צרה מרוב יושבים, זאת אומרת לא יהיה מקום, כל כך הרבה יגיעו, כולם נקבצו בעולך, ורחקו מבלעייך, כל אלו שנקדח התרחקו, עוד יאמרו באוזנייך בני שקולייך, צר לי המקום, גשה לי וישבע, יגידו צר לי המקום, אין מקום, גשה לי וישבע. הפרשים שואלים, הרי כתוב שמעולם לא אדם אמר, לא אמר אדם צר לי המקום שעלין מירושלים. מפרשים בזה שתלוי באיזה מידה של צדקות עם ישראל יהיה, שבזמן הגאולה לא כולם יהיו במדרגה הגבוהה הזו, יבואו הגויים בארץ, יבואו מארץ אשור והנידחים מארץ מצרים, שהם לא יהיו בדרגה כל כך גבוהה, אבל כולם יזכו לעלות בקיבוץ הגלויות, ואילו שהם לא בדרגה הגבוהה ביותר, הם בשבילהם, כך כתוב בחתם סופר על חומש דברים פרק י' א' פסוק כ' א', שאם עושים רצונו אז יש מקום בשפע, וזה כמו שנראה בהמשך, הרחיבי מקום אוהלך ויריות משכנותייך יתו אל תחסוכי. עם ישראל, ארץ ישראל היא כמו ארץ הצבי, היא מתרחבת, מתרחבת, לכולם יש מקום. אבל כשרואים לכך, ואילו שלא יהיו רואים, אז הם בהתחלה ירגישו צר לי המקום כשלי וישבה, אבל מהר מאוד בעזרת השם, כולם יהיו רואים, גם אלה שבאו הנידחים בארץ מצרים, העובדים בארץ אשור, הם יתחזקו ויתחזקו, ואז יהיו צדיקים בעצמם, ואז הרחיב במקום הולך, ארץ הצבי, ארץ ישראל תגדל ותגדל ויהיה מקום לכולם. ועכשיו עם ישראל, ארץ ישראל כל כך מתרגשת, ציון, ואמרת בלבבך, היא שואלת שלושה שאלות, מי ילד לי את אלה? ואני שכולה וגלמודה, מאיפה כל הילדים האלה? אני אישה שקולה, אין לה בעל, שמתו לה הילדים, כן, עם ישראל הלך על הגלות, כביכול מתו לה הילדים, וגלמודה, גם להוליד ילדים אני לא יכולה, כי אין לה בעל, הקדוש ברוך הוא כביכול עזב אותה. גולה וסורה. מה זה גולה? אני גולה ממקום למקום, גם עם האלה ילדים, לא יכלתי לגדל אותם. זה מה שהיא אומרת, ואלה מי גידל? עכשיו, שאלה שלישית היא שואלת, אין אני נשארתי לבדי, אלה איפה הם? אני לא גידלתי אותם, אני הייתי לבד, ובכלל, ומי העלה אותם לפה? אלה איפה הם? איך הם הגיעו לפה? שלושה שאלות. שאלה ראשונה, מי ילד לי את אלה? אני אישה גלמודה. שאלה שנייה, גם עם ילדים שלי, איפה, מי גידל אותם? שאלה שלישית, ומי העלה אותם לפה? הכל במשל, שציון, ארץ ישראל, ממשילה את עצמה לאישה אלמנה, כמו שהתחילה בהתחלה, עזבני השם. הנמשל הוא, היא אומרת, הרי, הקדוש ברוך הוא, אני עזבתי כביכול את הקדוש ברוך הוא, הייתי בגלות, אז איך יש לי ילדים ששומרים על קדושתם ולא נטמעו לבין האומות? מי גידל אותם? מי שמר על קדושתם? מי שמר להם את הזיק היהודי? ומי הביא אותם לפה? מי משך אותם? אומר הקדוש ברוך הוא, ככה הוא משיב, כה אמר השם אלוקים, הנה אשא אל גויים ידי ואל עמים ערים ניסי. אומר הקדוש ברוך הוא, את שאלת מי עשה את כל אלה? אני אשא אל גויים ידי ואל עמים ערים ניסי, ירים נס, ואני שמרתי על קדושתם גם בגלות, ואני גרמתי לגויים להביא אותם, זה כתוב, והביאו בנייך בחוצן
ובנותייך על כתף תינסנה חוצן, זה כמו הפריון כזה שסוחבים בו בני מלאכים. אז הגויים הביאו את בנייך לירושלים, ובנותייך שמפחדים לשבת בפריון הזה, על כתף תינסנה, ככה הגויים, הם ידאגו שעם ישראל, הם יבינו את המהפך. תמיד זה היה שהגויים, בזמן הגלות, כל המצר לישראל נעשה ראש, כמו שקראנו במגילת איכה, היו צריה לראש, המצר לישראל, עכשיו זה מתהפך. מי יהיה ראש? הגויים יבינו שבשביל להיות ראש, בשביל שיהיה להם שפע, שיהיה להם ברכה, הם חייבים לעזור לעם ישראל, וזה הפסוק הבא. והיו מלאכים אומנייך. הראשים, המלאכים, הם כל הזמן יבינו שהברכה בזה שהם עוזרים לך לגדול. בשרותיהם מניקותייך, אפיים ארץ ישתחוו לך, ואפר רגלייך אל אחיך. וידעת כי אני השם אשר לא יבושו קרובי. כל אלו שקיוו להשם, כל ימי הגלות, כל המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה. שאלת איך זה יכול להיות? מי שמר על הילדים שלא יתאמו לבין האומות? הקדוש ברוך הוא, בנס עצום, שמר על קדושת עם ישראל, שהזיק היהודי תמיד נשמר. וגם בזמן הגאולה הוא יעשה את הקיבוץ גלויות, וכל הגויים מכל העולם, הם ישלחו את עם ישראל לארץ ישראל, יבינו זה הערובה שיהיה שפע של ברכה בעולם, שפע להם, שרותיהם, עשרות מניקותייך. כתוב, למה, הם, יש תוספות בעבודה זרה, דף חפה, דף חפה, שמביא ירושלמי, שיש דיון שלם, אם מותר ליהודי, לינוק מגויה, ידוע שמשה רבינו לא רצה לינוק מהמצריות, השאלה, אם זה רק דרגתו של משה רבינו, אז אחד הדברים תוספות מביא מהפסוק פה, והיו שרותיהם מניקותייך. כל השרות של יניקו, יש על זה פולמוס שלם בהלכה סביב העניין הזה, הכל פנים אומרים שהשרות ירצו איזה קשר לעם ישראל, שהם יבינו שזה מטרת כל הבריאה, עם ישראל שקרוב לקדוש ברוך הוא, אז הם יניקו אותם והם ישרתו אותם, שהם יבינו שזה הדרך שלהם לעזור לעם ישראל, שזה מטרת כל קיום העולם. ממשיך הפסוק, היוקח מגיבור מלכוח, ואם שבי צדיק ימלט, האם אפשר לקחת מגיבור את המלכוח, את השלל שהוא לקח מהמלחמה, ואם שבי צדיק, שבי צודק, האם אפשר לקחת אותו ממנו? כך כביכול הוא שואל, האם, הרי הגויים כבשו את עם ישראל, האם ובגאולה עם ישראל יחזור, אז כביכול לוקחים מהם את מה שהם כבשו. ככה אמר השם, גם שבי גיבור יוקח, יקחו מהם אותם, יחזירו אותם ישראל, ומלכוח עריץ ימלט, ואת יריבך אנוכי עריב, ואת בנייך אנוכי יושיע. ככה הקדוש ברוך הוא יושיע את עם ישראל, מכל אויביו שלקחו אותו, והאכלתי את מונייך את בשרם, וכעסיס דמם ישקרון. המונייך זה אילו שעשו לך צרות, הם יאכלו את בשרם בעצמם, כלומר, הם יענישו את עצמם. יש לפעמים, כשאומה מסתחררת, הכל מלמעלה, שהם בעצמם מענישים את עצמם. קראתי אחד הפירושים שאומרים שהנאצים, יימח שמם, אז הם היו במלחמה, וחלק גדול מהלוחמים, הם יפנו להשמדת היהודים, ובמקום להשתמש בכל החיילים לטובת המלחמה ויכלו ככה לנצח במלחמה, אז חלק גדול הם יפנו, וזה עצמו גרם שהם הענישו את עצמם. היה להם את היהודים, יכלו להשתמש איתם בכוח עבודה זו, לייצר נשק, תחמושת, וככה להכריע את המלחמה. אבל הקדוש ברוך הוא העניש אותם, שהם הענישו את עצמם, שחלק גדול מהלוחמים התעסקו בדברים שנורא והיום בהשמדת היהודים, וזה גרם להם להשמדת עצמם, ואכלתי את מונייך את בשרם, וידעו כל בשר, כי אני השם מושיח, וגואלך אביר יעקב. ממשיך הפסוק, כה אמר השם, איזה ספר קריטות עמכם אשר שילחתיה? עם ישראל אומרת, ותומר ציון, עזבה אני השם. האם יש ספר קריטות עמכם אשר שילחתיה? האם יש גט שנתתי לכם? אגב, קראתי באיזשהו מקום גם כן, שכמדומני בספר משבצות זהב, שהוא מביא
איזה מישהו שאומר שהשם גטו ניתן לגויים על המקומות שהיהודים גרים, גטו מלשון גט, כי זה אמונת הגויים, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו גט קריטות ועזב אותנו. אבל זה אומר הנביא, חס ושלום, חס ושלום, כה אמר השם, איזה ספר קריטות עמכם אשר שילחתיה, האם היה גט שנתתי לכם, או מי מנושאי אשר מכרתי אתכם לו. לפעמים בן אדם אין לו כסף, נאלץ למכור את הילדים שלו לעבדים, באותה תקופה ככה היה נהוג, כדי לחסות את החובות. אומר, האם היה אחד מנושאי שמכרתי אתכם לו? לא היה דבר כזה, לכן ודאי שלא נפרדנו. מה כן היה? אין בעוונותיכם נמכרתם, ובפשעיכם שולחה עמכם, כל בגלל העבירות. ועכשיו הוא אומר את העבירות שהיו, מדוע באתי ואין איש? קראתי ואין עונה. הקצור קצרה ידי מבדות. אומר, הגמרא במסכת ברכות, דבב, דורשת את הפסוק הזה, כפשוטו הפסוק הזה הולך, על כל זה שעם ישראל לא יתעורר לחזור בתשובה. זה נקרא מדוע באתי ואין איש. עם ישראל לא בא וחוזר בתשובה. הגמרא במסכת ברכות, לוקחת את זה, כך הגמרא אומרת, אם הקדוש ברוך הוא מגיע לבית כנסת ורואה שאין 10 אנשים, מיד הוא כועס, שנאמר מדוע באתי ואין איש. איש, ראיתי במפרשים שאומרים איש, זה ראשי תיבות, אין יוד אנשים. אין יוד שם. א' יוד שין. אין יוד שם. מדוע באתי ואין איש. שאין 10 אנשים. אמר שם מפרש, אין איש, יש רק 9. חסר עוד אחד למניין, אין להם מניין. ראיתי, אמר שאל גם, אומר, איש ראשי תיבות, אמן יש מרבה. אין 10 שיכולים להגיד, אמן יש מרבה. אז אם לא מגיעים לבית כנסת, אז כך כתוב, השם כועס. אם הוא מגיע ורואה, על זה נאמר פסוק, מדוע באתי ואין איש. אין 10 אנשים שיכולים להגיד איתם, אמן יש מרבה. הגמרא ממשיכה עוד על הפסוק הבא, שכתוב, נקרא את הפסוק הבא, הקצור קצרה ידי מפדות, ואם אין בי כוח להציל, הרי אני יכול להציל אתכם, אין בגערתי אחריב ים. אני יכול לעשות שכל הים יתייבש, אשים נהרות מדבר, כל הנהרות יהפכו להיות מדבר. תיבש דגתם מעין מים ותמות בצמה. כל הימים, כל הנהרות, הכל יכול להתהפך. הלביש שמיים כדרות ושק אשים קצותם. השמיים שהם מהירים יכולים להיות חשוכים. כל הטבע יכול להשתנות. הכל מחכה לכל הטבע הזה שעם ישראל בגלות, הכל יכול להשתנות, כמו שהים יכול להיות יובש, כמו שהשמיים יכול להיות חושך, ככה ברגע אחד אני יכול לשנות את כל הטבע, עם ישראל יבוא לגאולה. אבל הכל מחכים שעם ישראל יתחזק. עכשיו, שמה תאמרו, ככה, כי בכל הנביא אומר, הנביא ישעיהו, שמה אני לא התנבטתי ולא עודדתי את עם ישראל לחזור בתשובה. אז כאן ישעיהו הנביא מעיד על עצמו, השם אלוקים נתן לי לשון לימודים, לדעת לעות את יעף דבר. השם אלוקים נתן לי לשון לימודים, לשון שמדברת, לדעת לעוף את יעף, יעף מלשון מעוף, דברים גבוהים. לדעת לעות זה לדבר על דברים גבוהים, וככה להסביר את זה לאנשים, לשון לימודים. אז אני הסברתי לכם את כל הדברים הגבוהים, את כל הגאולות, איך שמחכים, ועם ישראל עדיין לא מקבל. שמה תאמרו, אולי לא הייתי חרוץ מספיק לחזור ולחזור ולחזור ולדבר. אז הוא אומר, לא, הייתי חרוץ. יאיר בבוקר בבוקר. חזרתי על זה כל פעם, בוקר ועוד בוקר. יאיר לי אוזן לשמוע כלימודים. הייתי גם כן מפרש את זה. כמו שלימודים מפרשים, ככה הייתי מפרש לכם את הגאולות ואת התוכחות ואת כל הדברים האלה. עשיתי את כל זה בשביל שעם ישראל לחזור בתשובה. שמה תאמרו, אולי פחדתי מאנשים שמפחיד להגיד בפניהם את התוכחות? אז אומר גם לא. השם אלוקים פתח לי אוזן, ואנוכי לא מריתי, אחור לא נסוגותי. גיבי נתתי למכים ולחיי למורתים.
פניי לא הסתרתי מקלימות ורוק. גם היה מקים, גם היה מורטים שהיו נגדי על זה שאמרתי את התוכחות הקשות. פניי לא הסתרתי, בכל זאת הייתי נביא. והשם אלוקים יעזור לי, על כן לא נחלמתי. על כן שמתי פניי כחלמיש והידע כי לא אבוש. ישעיה הנביא אומר על עצמו שהוא עשה את כל הדברים האלו מתוך דאגה לעם ישראל. הוא לא התמהמה, הוא ניסה לפרש להם את הגאולות, הוא לא פחד. כתוב שלמה זכה ישעיהו הנביא להיות נביא הנחמה, כל הנחמות מתוך ספר ישעיהו, למה הוא זכה להיות נביא הנחמה? אז כתוב שהקדוש ברוך הוא שאל, מי מסכים להיות הנביא להוכיח את עם ישראל? את מי אשלח ומי ילך לנו? ואומר, הנני שלחני. ואז השם אומר לו, דע לך שבני תרחנים וסרבנים לא ישמעו כל כך, צריך להגיד להם עוד פעם ועוד פעם, ולפעמים הם יהיו נגדך, הוא אומר, על דעת כן. גיבי נתתי למכים, זה הפסוק פה. גיבי נתתי למכים ולחיי למורטים. אני מסכים, הכל בשביל לעזור לעם ישראל. זה מה שכתוב בפסוק, בסוף הפסוק, אחרי שהפסוק הזה שאמרנו קודם, את מי ישלח ומי ילך לנו, אמר, אני נשלחני, אז כתוב, על כן משכחה אלוקים שמן ששון מחבריך. לכן ישעיהו זכה שהשם משך אותו, שהוא יהיה נביא הנחמה, שמן ששון מחבריך. נמשיך את ה, את ה, את ה, את ה, את הפסוק. מי בכם ירא השם, שומע בכל עבדו, אשר הלך חשכים ואין נוגה לו, יבטח בשם השם וישען באלוקיו. אומר הנביא, מי בכם יראה השם שהוא שומע בכל עבדו, בכל הנביא, יבטח בשם השם וישען באלוקיו. וככה, אם הוא בוטח בשם השם ונשען על השם יתברך, מובטח לו שהוא יהיה בזמן הגאולה, והוא יראה את העם ישראל בתפארתו. זה כפשוטו. הגמרא במסכת ברכות, דף ו, מה שהזכרנו קודם, דורשת את הפסוק הזה, מי בכם יראה השם, כהמשך, למה שדיברנו קודם על הפסוק מדוע באתי ואין איש, על כשהקדוש ברוך הוא מגיע ורואה שאין 10 אנשים, מיד הוא כועס. אז אמרנו איש זה או איש מתוך 10 שחסר, יש רק 9, אין 10 למניין, או איש זה ראשי תיבות אמן יש מרבה, שאין להם אפשרות להגיד אמן יש מרבה כי חסר להם 10. יש גם כאלו שמפרשים מדוע באתי ואין איש, שאם יש איש אחד לפחות שמגיע בזמן, אז כבר גורם שהשם לא יכעס, ואז כשאחריו מגיעים כולם, אז בזכותו אין השם כועס, כי כבר התחילו לבוא, למרות שהתאחרו. אבל אם בהתחלה אין איש בכלל, כולם מאחרים, אז חס ושלום, זה לא טוב. הגמרא בהמשך אומרת על הפסוק הזה, המשך להדרשה של קודם. מי בכם יראה השם שומע בכל עבדו? כל, אומרת הגמרא כך, כל, אמר רבי יצחק, כל הרגיל לבוא לבית הכנסת בכל יום, ולא בא יום אחד. הוא רגיל לבוא לבית הכנסת יום אחד. לבוא לבית כנסת בכל יום, ויום אחד הוא לא בא, הקדוש ברוך הוא שואל אודותיו, מדוע לא בא? שנאמר, מי בכם יראה השם שומע בכל עבדו? אשר הלך חשכים, חשכים הכוונה שהוא הלך בחושך, שזה לפני זמן התפילה, הוא הלך לאיזה מקום אחר. ואין נוגה לו, הוא לא משכים כמו שהוא משכים כל יום לבית הכנסת. אז אומרים כך, אם הוא הלך, הגמרא אומרת ככה, אם הוא הלך לדבר הרשות, אין נוגה לו. הוא לא יצליח, כי הפוך, מקומך על תנך, מקומך זה ב... אתה בזכותך, הקדוש ברוך הוא נותן ברכה לכולם, בזכות שאתה במקום הקבוע, אז איך יום אחד הזנחת את המקום הזה. אבל אם הוא הלך לדבר מצווה, אז למרות שהוא לא מגיע למקום הקבוע, יבטח בשם השם וישען באלוקיו. יבטח בשם השם וישען באלוקיו, למרות שהוא לא נמצא במקום הקבוע, וכיוון שהוא הלך לדבר מצווה, אז הוא יכול לבטוח
בשם השם, שהשם יצליח את דרכו ואת שליחותו. ראינו בפסוקים האלה את הזכות שאדם שהוא בקביעות מגיע לבית הכנסת, מגיע בזמן. אם הוא לא נמצא בזמן, אז כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא רואה שאין איש, אז מיד הקדוש ברוך הוא כועס. אבל אם הוא מגיע הפוך, לפי המפרשים שאמרנו קודם, גם אם רק איש אחד נמצא בזמן, זה כבר גורם ברכה לכולם. בקל וחומר, אם יש 10 אנשים בזמן, זה גם, זה קל וחומר שזה יגרום ברכה לכולם. ועד כדי כך, זכותו של האדם הקבוע, שהקדוש ברוך הוא שואל אודותיו, והקדוש ברוך הוא, אם הוא נאלץ ללכת לדבר מצווה, או חס ושלום, הוא לא בריא או משהו כזה, אז הקדוש ברוך הוא שולח לו ברכה, יבטח בשם השם, וישען בלוקיו. כל כך ברכה יש למי שמגיע בקביעות, ושומר על מקומו. הדברים האלה שאנחנו אומרים עכשיו, יהיו לעילוי נשמת ולזיכרון, סבא שלי, הרב אליעזר וייל, שהוא גר בבית חלקיה, היה יהודי, עובד השם, והיה מגיע כל יום לתפילה, לפני תחילת התפילה. פעם הוא אמר לאחד האחיינים שלי, הוא אמר ש-40 שנה הוא זכה להתפלל כל יום במניין. במניין זה לא להגיע מאוחר, אלא להגיע 15 לפני התפילה, 30 לפני התפילה, הוא היה יושב במקום, ממש הדרשה הזאת שעכשיו אמרנו, מתאימה לו ולדמותו, יש עוד הרבה מעשים טובים, אבל אנחנו נתמקד במה שקראנו עכשיו. כיוון שמגיע הקדוש ברוך הוא, והוא רואה שיש איש בבית הכנסת, איזה ברכה הוא נותן, לו ולילדיו ולזרעו, אם, כמו שכתוב, מידה טובה מרובה ממידה פורנות, אז אם הקדוש ברוך הוא מגיע ורואה שאין איש, הוא אומר מדוע באתי ואין איש. אבל אם הוא רואה את האדם הקבוע, כמו שקראנו קודם, אמר רבי יצחק, כל הרגיל לבוא לבית הכנסת כל יום, ולא בא יום אחד, הקדוש ברוך הוא שואל אודותיו, מדוע הוא לא בא? אז ודאי, זה ברכה לכל אלו שזוכים להגיע בקביעות לבית הכנסת, למניין, ומגיעים בזמן, מכבדים את התפילה, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם ברכה, כמו שכתוב בסוף, יבטח בשם השם, וישען באלוקיו, ובעזרת השם, שנזכה כולנו לעשות את הדברים האלה, להיות מהמשכימים, ומהמעריבים לבתי כנסיות, ובזכות זה נזכה לכל הישועות בעזרת השם.